אם בן אדם רוצה את מה שיש לו, הוא הכי מאושר בעולם, אז למה באמת בן אדם לא רוצה את מה שיש לו? ובן אדם צריך להתבונן בדבר הזה ולנסות לגלות את השורש של הרצון שלו. בן אדם צריך לגלות מאיפה מגיעים הרצונות, מאיפה זה מגיע הרצונות. ומי שיתבונן מספיק בדבר הזה, עוד פעם, צריך להתבונן בדבר הזה. ועכשיו אני אגיד את המסקנה. מי שיתבונן בדבר הזה, לאיזה מסקנה הוא יגיע? אבל הדרך, אתה צריך לעשות אותה לבד, הדרך של התבוננות. אני רק אמרתי את הדרך, הדרך זה השאלה, לשאול למה אני רוצה את הרצונות שלי, למה אני בכלל רוצה להרגיש טוב, למה אני בכלל חושב שדבר כלשהו זה טוב והדבר אחר זה רע. הרי בקלות אני יכול להגיד, הכל טוב, ובזה נסגור את הסיפור. הכי קל זה תגיד שהכל טוב, ובזה תרגיש טוב. לא, אני לא יכול להגיד שהכל טוב, כי את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אבל למה? למה את זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? ומי שיתעמק בסוף בדבר הזה, אז קודם כל בדרך הוא יגלה שיש איזה משהו שגורם לו לרצות את הרצונות שלו, ואז גם התודעה, תפיסת האני של האדם תשתנה, ואז האדם עדיין ימשיך לשאול, כן, אבל למה אני רוצה את זה ולא אחרת? ואז בסופו של התהליך האדם יגיע לתפיסת אחדות. תפיסת אחדות פירושו תפיסה שאדם בשכל שלו יבין שמצד האמת הוא רוצה ולא רוצה זה אחד. ומצד אמת אין שום שאלה למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, כי מצד אמת זה בכלל דבר אחד. וברגע שבן אדם מגיע בחוויה הזאת, מגיע ברמה השכלית שלו, ברמת התפיסה שלו, להבנה הזאת, ממילא הוא גם חווה את זה, ואז ממילא טוב לו. והרעיון הוא שברגע שבן אדם מגיע לנקודה הזאת, אז ממילא השכל והרגש חברים טובים אחד עם השני, כי אז בעצם האדם משתמש בדמיון שלו ובשכל שלו בצורה נכונה. כי השכל והדמיון צריכים להיות אחד, שלא יהיה אצל האדם הבדל בין שכל לדמיון. מה זאת אומרת? שאדם יצליח לדמיין, בהתחלה לדמיין שהכל אחד, לדמיין שאין הבדל, ואחר כך להצליח להכיל את זה כישות אחת בתוך השכל. זה נקרא שהשכל והדמיון מתחברים ביחד. הדמיון הכי מופרע בעולם, אם נבדוק מה הדבר הכי מדומיין בעולם, הכי מופרע בעולם, התיאוריה הכי מוזרה בעולם. התיאוריה הכי מוזרה בעולם זה להגיד שהכל אחד. כי איך אתה יכול להגיד שכל אחד? אתה לא רואה שזה דבר וזה היפוכו. אתה לא רואה שפה יש משהו ופה אין משהו. אתה לא רואה שפה זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. מה זאת אומרת הכל אחד? אתה לא רואה שזה ימין וזה שמאל. אתה לא רואה שזה לפני וזה אחרי. הדבר הכי מוזר בעולם, הכי מופרך בעולם, כביכול, הוא להגיד שהכל אחד, ובשביל זה צריך דמיון מאוד מפותח, ואדם צריך לחבר את הדמיון ואת השכל שלו ביחד, ולנסות להגיע להשתוות שבשכל ובדמיון לא יהיה כבר הבדל בין שכל לדמיון, שבשניהם יהיה אחד. וברגע שבן אדם מגיע לנקודה הזאת, אז ורק אז, ורק אז השכל והרגש של האדם נרגעים. כי השכל והרגש של האדם בשורשה מישות אחת, יש איזה פרספקטיבה אחת שבה אין הבדל בין שכל לבין רגש. כשאדם יודע את האמת לפי מה שהיא, השכל שלו מבין את האמת וגם הרגש שלו מרגיש את האמת. הנפרדות, ההבדל שבין השכל לבין הרגש, העניין, הסיבה שבגללה לפעמים האדם רוצה דבר אחד בשכל ורוצה דבר אחר ברגש, זה רק משום שהאדם רחוק מהאמת. האדם לא יודע מה האמת, אז השכל אומר דבר אחד והרגש אומר תקשיב, אבל זה לא מדויק, יש פה איזה רגש אחר. הרגש מרגיש שהשכל לא צודק. עוד פעם, כשהשכל לא צודק, הרגש מרגיש את זה. ואני אגיד גם אחרת, כשהרגש לא צודק, אז גם השכל מרגיש את זה. זאת אומרת, זה לא שכשהשכל לא צודק, אז הרגש מרגיש מה האמת. כי גם הרגש מה שהוא מרגיש זה לא האמת לאמיתה. כי אם מה שהרגש היה מרגיש זה היה האמת לאמיתה, אז גם השכל היה מסכים איתו. יש תפיסת מציאות אחת שבה אין הבדל בין שכל לרגש. אבל עד שהאדם מגיע לתפיסת המציאות הזאת, תמיד, אבל תמיד יהיה אצלו הבדל בין שכל לרגש. תמיד השכל יגיד דבר אחד, והרגש ירגיש דבר אחר. עכשיו, למרות שהאדם בחיים שלו חושב, כן, אבל יש הרבה דברים שהשכל והרגש שלי אומרים אותו דבר. אבל אף על פי כן, אם האדם מסתכל לתוכו, תמיד יש איזה דברים שהרגש והשכל לא מסכימים איתם. ואני אחדד עוד דבר, יש דבר שעליו הרגש אף פעם לא מסכים. מה לדוגמה? על האושר. לא משנה מה שיתנו לבן אדם, תמיד האדם מרגיש בתוכו שחסר לו משהו, ולא משנה מה שיתנו לבן אדם. בן אדם שידמיין שיש לו את כל העולם ומלואו, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו, וגם אם יתנו לו את הכל, הוא תמיד ימשיך לרצות עוד רצונות. בן אדם, כל אחד ששב עם עצמו ויחשוב, האם הוא מסוגל לדמיין מציאות שבה אין לו שום רצון, שבה באמת הכל טוב ושאין לו שום רצון? אדם צריך לשאול את עצמו, מהו אותו דבר שאם יהיה לי אותו, או שאם המציאות יהיה ככה, אני אפסיק לרצות? מה זה הדבר הזה? ואם בן אדם, כי אם הוא תפסיק לרצות, אז הכל מושלם. ואם בן אדם מתבונן על הדבר הזה, הוא יודע שאין שום מציאות בעולם שאם יהיה לו אותה, הוא יפסיק לרצות. אין מציאות. מה שלא יהיה, אתה תמיד תמשיך לרצות. אוקיי, נעשה שלום בעולם, נעשה עולם יפה. אוקיי, עדיין ירצו רצונות, ירצו ככה וירצו ככה, ונעשה ככה, ירצו ככה, ונעשה ככה, ירצו ככה. תמיד האדם רוצה ורוצה ורוצה. השאלה היא למה? איפה הסיפור הזה נגמר? כי האדם הוא מלא, האדם כל הזמן רוצה ורוצה ורוצה, ואיפה הסוף של הרצון הזה?
והעניין הוא שהסיבה שאדם כל הזמן רוצה, זה בגלל שאדם לא נמצא בנקודה של אמת. כי אם האדם היה בנקודה של האמת, שבה הכל טוב והכל אחד, האדם היה רוצה, אבל זה לא היה רצון נפרד מהמציאות, זה לא היה רצון לשנות את המציאות כל הזמן, זה לא היה רצון שנובע מאיזה דיכאון פנימי שאדם אף פעם אין לו, האדם אף פעם לא חווה סיפוק ולא חווה סיבות רצון מהמציאות. והרעיון הוא שכל זמן שהאדם לא יגיע לתפיסת מציאות שבה הכל טוב, הוא תמיד ימשיך לרצות. ותפיסת המציאות הזאת צריכה לקרות בשכל. כי אם בשכל של האדם אומר, זה טוב וזה רע, אז הרגש ימשיך להציק לו ולהגיד לו, תקשיב, אני מרגיש שחסר לי משהו, אני מרגיש שאני לא מאושר, אני מרגיש שאני מחפש את האושר. אבל אם השכל של האדם יצליח להתחבר לרגש, יצליח להתחבר לדמיון, יצליח להתחבר למה שנקרא אצל האדם מעבר לשכל, זה לא מעבר לשכל, זה שכל מוחלט, רק האדם לא תופס את זה, אבל אם האדם בשכל שלו, לא בדמיון, אם האדם בשכל שלו, קודם כל האדם צריך לדמיין שהכל אחד, אחר כך לנסות להכניס את זה לתוך השכל, לנסות להבין בחרבה השכלית, שבאמת מצד אמת, למרות שהדברים נפרדים, אף על פי כן הם גם אחד. ואני אחדד, לא שהכל אחד, אלא שהם גם נפרדים וגם אחד בו זמנית, זה נקרא אחד, כי אנחנו לא מתכחשים לכך שיש עולם, ולא מתכחשים לכך שיש אני ולא אני, ולא מתכחש לכך שיש רוצה ולא רוצה. אבל צריך להבין שבו זמנית, למרות שיש נפרדות, אף על פי כן זה אחד ממש. ואז זה שלמות השכל, כשהשכל מתחבר לפרספקטיבה של השכל, של השכל הגדול יותר, או לשורש שלו, שזה הסברנו בפעם אחרת. והראינו שרק אז הרגש של האדם, הרגש של האדם ירגע, כי את הרגש אי אפשר לרמות. לא משנה מה שאדם יעשה בחיים, תמיד הוא ירגיש רע, סוף פסוק נקודה. וגם אם האדם ירגיש מאושר, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. גם בן אדם שזוכה בלוטו, תוך כדי שהוא זוכה בלוטו, תוך כדי שהוא סופר את השטרות של הכסף, בתוך תוכו כבר מתחיל להרגיש רע, אולי אני אאבד את הכסף, אולי יקרה לי משהו, אולי הכסף הזה לא יעזור לי, אולי אני רוצה משהו שהכסף הזה לא ייתן לי, כל דבר ודבר בעולם, לא משנה מה. תמיד שיש אותו לבן אדם, תמיד אדם מרגיש חסר לי משהו. תמיד אדם מרגיש שחסר לו משהו, וזה, אבל הסיבה היא, כי האדם עדיין לא קלט שהכל זה אותו דבר, האדם עדיין לא קלט שהכל טוב איך שהוא. ולמה האדם לא קולט שהכל טוב איך שהוא? בגלל, וזה עונה לשאלה, למה בן אדם לא יכול להגיד, אני רוצה את הכל וזהו. כי השכל של האדם לא מאפשר לו להבין שהכל אחד. בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל את זה אני רוצה, ואת זה אני לא רוצה, זה דבר אחד. וזה דבר אחר, מה פתאום שאני אגיד שהם אחד? וחוסר היכולת השכלית של האדם לתפוס ששני דברים עם דבר אחד, או ששני ההפכים עם דבר אחד, חוסר היכולת הזאת, היא בעצם אומרת שהשכל של האדם לא תקין, או לא תקין בשלמות. וכשהשכל של האדם לא תקין בשלמות, אז אומר לה גם הרגש של האדם ימשיך להציק לו פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, ותמיד יגיד לו, אתה לא מאושר, אתה לא מאושר, תחפש את האושר, אתה רוצה יותר טוב, אתה רוצה יותר טוב, אתה רוצה יותר טוב. עד שהאדם יגיע לתובנה להבין שבאמת הכל אחד, בן אדם מתבונן מספיק טוב בעולם, בסופו של דבר הוא יבין שהכל אחד. ואז, רק אז, השכל והרגש יתאחדו. וכשיש לאדם ברמה הפרקטית, כשיש לאדם שאלה מה לעשות, ככה או ככה, והשכל אומר לו דבר אחד, והרגש אומר לו דבר אחד, קודם כל מי שרוצה טריק מהיר, האדם צריך להבין שמצד אמת אין הבדל בין לעשות ככה או ככה, וזה פתרנו בכלל את השאלה שלה אם לעשות ככה או ככה, פשוט תבין ששניהם טובים באותו מידה. זה הטריק המהיר. עכשיו הדרך היותר ארוכה כדי להבין, כדי לחוות את האחדות שיש בכל דבר. ושאני דרך אגב, כשאני אומר שהכל אחד, אני מתכוון לומר שגם להגיד שזה יותר טוב, זה בדיוק כמו להגיד שזה יותר טוב. זאת אומרת, זה לא שבהכרח להגיד שכל אחד, זה לא בהכרח להגיד ששניהם שווים. גם להגיד שאין הבדל בין להגיד שזה יותר טוב לבין להגיד שזה יותר טוב, זה גם כן יקרה כל אחד. הרבה של בינם צריך להבין שגם אם הוא אומר שזה יותר טוב, וגם אם הוא אומר שזה יותר טוב, שניהם טובים באותו מידה. והדרך של האדם להגיע לאיזון בין השכל לבין הרגש, זה על ידי שהוא מחפש את האמת, שהוא בכל דבר שואל את עצמו, מה האמת? האם זה באמת כך? האם זה באמת אחרת? האם מה שאני בטוח שאני רוצה? האם זה בכלל בן אדם שיש לו איזה ספק? אדם צריך לשאול את עצמו רגע אחד, מה האמת? זה באמת אני צריך את הדבר הזה? באמת אני רוצה את הדבר הזה? אבל מה הסיבה בכלל שאני רוצה את הדבר הזה? מאיפה בא לי בכלל הרצון לדבר הזה? אדם פשוט צריך לחקור ולהתבונן ולהתבונן עד שבסופו של דבר, והדגש צריך לזכור אותו, הדגש זה על המילה אמת. כשיש קונפליקט, הדרך לפתור קונפליקט זה על ידי אמת, כי האמת היא ניטרלית. יש אמת, ומי שלא יודע את האמת מתחיל לריב, שני אנשים מתחילים לריב, ככה או ככה, ככה או ככה. אבל מהפרספקטיבה של אמת אין מריבה, כי יש אמת אחת. והאמת האובייקטיבית, והאדם צריך פשוט תמיד לשאול את עצמו מה האמת, האם אני משוחד, האם אני מרמת את עצמי, האם אני משחרר את עצמי, תמיד לשאול מה האמת. ועל ידי זה שאדם תמיד מחפש את האמת, על ידי זה גם השכל שלו תופס את המציאות בצורה יותר נכונה, ואז הרגש
מסכים עם כל מה שהשכל חושב, ואז האדם מגיע לאחדות שבה באמת הכל טוב, ואז גם הרגש וגם השכל מרגישים טוב באמת כישות אחת ממש, ושיהיה לכולם המשך יום נעים, תודה.